אנחנו נלמד ריקוד מעגל של משה סקאיו. חניתה, ריקוד בין שני חלקים. אני אתחיל בחלק הראשון. רגל ימין. 1, 2, 3, 4, 5, 6. מכאן נכנסים למרכז המעגל בצד החילוף למרכז. בואו ניקח את הכל מההתחלה. 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. מכאן קפיצה על שתי רגליים ושהייה. 1, 2, 3, 4. חוזרים חזרה למקום. 1 ו-2. שימו לב לכל הכניסה. אנחנו היינו כאן, חילוף, 1, 2, 3, 4, 5 ו-6, ומסיימים עם שתי סטעדי ריצה על קו המעגל, 7, 8. בואו ניקח את כל החלק הראשון מההתחלה, מתחילים ברגל ימין לפנים, ו-1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, על 2, 3, 4, 5, 6, וחוזר מההתחלה, 1, 2, 3, 4, 5, 6, למרכז, 3, 4, חוזרים, שתי ריצה. זה כל החלק הראשון. חלק השני, מתחילים אותו עם פנים למרכז. 1, 2, 3, 4. את זה עושים פעמיים ברצף. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ממשיכים על ימין, 2, 3, על שמאל, ימין, 2, 3, על שמאל. הפנייה דרך כתף שמאל, כשמתקדמים על המעגל ימינה. שימו לב על כל החלק השני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 3, 4, ושוב חוזר. ו-1, 2, 3, 4, ומכאן מתחברים להתחלה עוד הפעם. בואו ניקח את הריקוד עם המוזיקה.